מה את עושה פה? אין לך בית? איך שייקספיר היה אומר? כל העולם הוא בית. אני די בטוח שהוא אמר שכל העולם במה, אבל שטויות. כן, אמא שלך הכינה עוף מוזר כזה. לא כזה טעים. אני רואה שזה לא הפריע לך לרדת על חצי תבנית. נו, מה אתה עכשיו? כולה רבע. בוא, רוצה לראות משהו? מה זה? נכון, נטע המוזרה הזאת ששאלת עליה? מה איתה? אז היא העלתה סרטון סופר קוריאה. בוא תראה. טוב, שימי עוד פעם. לא, איזה, יש לי רק 28% בטלפון. נו, אני סומך עלייך שתמצאי את כל המתנים שיש לנו בבית ותתיני. יאללה, שימי שוב. טוב, נו.